מסכת נדרים דף סמך ת', אנחנו מתחילים מהבסייעתא דשמיא בדף סמך ת' עמוד א', חמש שורות מלמעלה, ברבה. יש שאלה בהקם או אין שאלה בהקם? ואם תמצא לומר יש שאלה בהקם, יש שאלה באפר או אין שאלה באפר? ונסביר. רבה בעצם שואל ככה, האם אנחנו אומרים שיש שאלה בהקם, דהיינו האבא שהקים לבת שלו את הנדר, ובאותו יום, לא למחרת, כי אם למחרת היום זה כבר הוקם הנדר והוא לא יכול להפר את ההקמה הזאת, הוא רצה להישאל על ההקמה ולבקש ולומר, סליחה, אני מצטער על ההקמה, אני רוצה לבטל את זה, ואחרי זה הוא רוצה להפר את הנדר, האם הוא יכול להישאל על ההקמה או לא יכול להישאל על ההקמה? ועל זה ממשיכה להגמרה ואומרת, אם תמצא לומר יש שאלה בהקם, יש שאלה באפר או אין שאלה באפר, הכוונה היא כזאת. אם נרצה להגיד שיש שאלה בהקם, כי הקם זה כמו נדר, כמו שלגבי נדר אפשר, בן אדם יכול להישאל על הנדר שלו, אותו דבר על ההקמה של הנדר, הוא יכול, כי זה בעצם מעין נדר, הוא יכול להישאל על ההקמה שלו, אבל אם הוא כבר הפר את הנדר, האם הוא יכול להישאל על זה או לא? האם אנחנו אומרים שההקמה זה כמו נדר, ולכן יכול להישאל על זה, אבל הפרה זה לא כמו נדר, כי בדבר הזה הפרה, אתה מבטל את הנדר, אז במקרה כזה הוא כבר לא יכול להישאל על זה, או שנגיד לא, מכיוון שאנחנו הקשנו את ההקמה להפרה, אז כמו שאתה יכול להישאל בהקם, כך אתה יכול להישאל באפר. אומרת הגמרא תשמא, דאמר רבי יוחנן, נשאלים על ההקם ואין נשאלים על האפר. אז אם כן, ראינו מימרא שבשם רבי יוחנן, שאפשר להישאל על ההקם, כי לכאורה, כמו שאנחנו אמרנו מקודם, כי ההקמה זה כמו נדר, ונשאלים על האפר, כי ההפרה זה לא כמו נדר, ואנחנו לא מקישים את ההפרה להקמה. ממשיכה על ההגמרא ואומרת באי רבה, כי הם לכי, כי הם לכי, ונשאל על ההקמה הראשונה מהו. מסביר על זה הרן, בן אדם שאמר לאשתו, שמע שהיא אמרה שנדרה נדר, והוא אמר זה מקוים לך. ואחר כך הוא אמר, עוד פעם זה מקוים לך. אז עכשיו, האם אנחנו נגיד שזה, ההקמה הראשונה זה הקמה, ההקמה השנייה זה שום דבר, ולכן אם הוא נשאל וביטל את ההקמה הראשונה, אז ההקמה השנייה לא נחשבת שום דבר, ומכיוון שככה, אז הוא יכול כאן לשאול להפר את הנדר, או שנאמר לא, הוא בעצם נשאל על ההקמה הראשונה, אבל ההקמה השנייה היא לא התבטלה לגמרי, אלא היא עומדת במקום, והיא מחכה להיות חלה על זה. ברגע שהתרת את ההקמה הראשונה, ההקמה השנייה חלה, ואז אתה צריך גם להישאל על ההקמה השנייה, אם אתה רוצה להפר את הנדר. אומרת הגמרא, מה יעדים בדבר הזה? תשמע, דאמר רבה, אם נשאל על ראשונה, שנייה חלה עליו. רבה דיבר על זה לגבי גם בן אדם שנשבע פעמיים, או שעשה, בן אדם אמר שבועה שלא אוכל, שבועה שלא אוכל, ועכשיו הוא ביטל את השבועה הראשונה. אז השבועה השנייה חלה, אותו דבר גם כן כאן, כי נשאל הראשונה, אז אותו דבר גם כן שנייה חלה עליו. ועכשיו השאלה השלישית, באי רבה, קיים לכי ומופר לכי, ולא תחול הקמה, אלא אם כן חלה הפרה מהו. מסביר הזה הרן ואומר ככה, בן אדם אומר לאשתו, קיים לך ומופר לך, והקמה לא תחול, אלא אם כן תחול ההפרה. מה יהיה הדין בדבר הזה? מסביר הזה הרן ואומר ככה, זה ברור לנו שההקמה ודאי שלא חלה. למה? ממה נפשך? אם תרצה, כי הרי בעצם הוא תלה את ההקמה בהפרה. אז אם תרצה להגיד לי שההקמה חלה, אז וההפרה חלה, אז מלא ההפרה ביטלה את ההקמה. אם תרצה להגיד לי שההפרה לא תחול, אז מכיוון שהוא תלה את ההקמה בהפרה וההפרה לא חלה, אז גם כן ההקמה לא חלה. אז ודאי שההקמה ודאי שלא תחול. כל השאלה שלנו זה לגבי ההפרה, האם ההפרה הוא חלה או לא. ואז זה מסביר הרן ואומר ככה, אם אנחנו אומרים שזה בזה אחר זה, אז ממילא אני התכוונתי שההקמה תהיה תלויה בהפרה, וההפרה גם כן לכאורה היא תלויה בהקמה, ואז אם הוא אמר ככה, שהוא התנה את ההפרה אחרי ההקמה, ואז לא תחול ההפרה רק אם קדמה לזה ההקמה, רק ממה נפשך? הוא התנה לכאורה, ג' אומר כאן, משום אחי, לכן, הוא גם התנה שלא יחול ההקמה רק אם חלה ההפרה, ואז הוא לא התנה גם כן את ההפך, אז ההפרה לא תחול רק אם חלה ההקמה,
ומכיוון שההקמה לא חלה, אז גם כן, כי זה בזה אחר זה, אז גם כן ההפרה לא חלה, ואם הוא רוצה להפר, הוא צריך להפר עוד פעם מחדש. עכשיו, ובמקרה כזה, ואנחנו רואים, שמכיוון שבמקרה כזה שלא השאיר רווח להפרה, אז הוא אמר, לא תוכל להקמה, אני אקל לך להפרה. אז כאילו הוא התנה על שתיהם שיחולו, הקמה בהתחלה, ואחר כך ההפרה, ומכיוון שההקמה לא חלה, גם ההפרה לא תחול. או שנאמר, לכן שהוא אמר, מופר לחי. ואחרי שהוא קיים לחי, הוא לא רצה שיחול להפרה אחרי ההקמה, אלא, מכיוון שבעצם אם אתה מסתכל, כי אי אפשר לקרוא שתי שמות ככה, אתה לא יכול להגיד מוקם מופר במכה אחת, אתה צריך להגיד קודם כל מוקם, אחר כך מופר. אז כשאתה מסתכל על כל הגוש שהוא עושה את זה במכה אחת, מה הוא מתכוון? הוא מתכוון בשורה התחתונה, הוא רוצה שההפרה תתקיים. אם זה כאילו, זה חל ביחד, כביכול. אבל בשורה התחתונה, מה הוא סיים? הוא סיים בהפרה. ואם הוא סיים בהפרה, הוא רוצה שההפרה תחול. אז מכיוון שבן אדם לא יכול להגיד שתי דברים כאחד, אז ההפרה ממילא תחול, מכיוון שבשורה התחתונה מה שהוא רוצה, הוא רוצה שההפרה כן תחול. זה אחד. אומרת הגמרא תשמא, בוא נראה, מפלוגתא דרבי מאיר ורבי יוסי. אפשר ללמוד את זה מהמחלוקת של רבי מאיר ורבי יוסי. דתנן, הרי זה תמורת עולה תמורה שלמים, הרי זה תמורת עולה דיבר רבי מאיר. רבי יוסי אומר, אם לכך נתכוון מתחילה, הואיל ואי אפשר לקרוא שתי שמות כאחד, דבריו קיימים. ובואו נראה את המחלוקת של רבי מאיר ורבי יוסי. בן אדם שיש לו כאן עולה וכאן שלמים, והוא רצה לעשות תמורה של עולה ושלמים. לדוגמה, אם זו, הוא אמר, עלי בדקו לאלמה, אם הוא אמר, הרי זה תמורת עולה ושלמים. בסדר, לא כמו שכתוב בגמרא, אלא הוא אמר, הרי זה תמורת עולה ושלמים. אז לפי כולי אלמה, גם עלי בדי רב מאיר, גם עלי בדי רב יוסי, חלה על הבהמה שהיא של חולין, שהוא עשה תמורה, תמורת שתי הבהמות האלה, חלה על זה גם כן עולה וגם שלמים. כי מה הוא התכוון להגיד? תמורת עולה ומיד, ושלמים שיחולו ביחד. ואז מה אתה עושה עם הבהמה הזאת שחולין שניתה תמורת עולה ושלמים? אתה מוכר אותה וקונה גם עולה וגם שלמים, וככה מתקיים הדבר. מה הדין אם בן אדם אומר, הרי זה תמורת עולה? ואחרי זה הוא אומר, אתה יודע מה? אני רוצה שגם כן אחרי זה יהיה תמורת שלמים. זה עלי בדקו לאלמה, זה רק תמורת עולה. למה? כי אחרי שהפכתי את זה לתמורת עולה, אז יש שם עולה לקורבן הזה. ומכיוון שיש שם עולה לקורבן הזה, אתה לא יכול להכיל על זה שלמים, כי זה כבר עולה. וגולה לא יכול לאכול על זה שלמים. זה עלי בדקו לאלמה. כל המחלוקת בין רב מאיר לבין רבי יוסי, זה מה יהיה הדין שאני אמרתי תמורת עולה, תמורת שלמים. בא רב מאיר ואומר, ברגע שאני אמרתי תמורת עולה, אז החלתי על זה עולה. אחר כך אני אמרתי תמורת שלמים, במקווה שאני הוספתי את המילה תמורת, אני חילקתי בין זה לזה, מה כבר מכאן שרציתי, חזרתי בי, ואני רוצה שזה יהיה תמורת שלמים, זה כבר חל על זה תמורת עולה, ולא שייך שום דבר. בא רבי יוסי ואומר לו, אפילו במקרה כזה, מכיוון, בואו שואלים אותו, תגיד לי, כשאתה אמרת תמורת עולה ותמורת שלמים, האם אמרת תמורת עולה, שהכל יכול, ואז אמרת, אתה יודע מה, לא, לא תמורת עולה, אלא תמורת שלמים, אז אם במקרה כזה, אז ודאי זה רק תמורת עולה. אבל אם שואלים אותו, מה התכוונת לומר, גם כשאמרת תמורת תמורת בין אחד לשני, האם התכוונת ששתי התמורות יהיו? אם אתה עלי בזה שיטת רבי יוסי, אתה התכוונת להגיד תמורת מחמת, תמורת תמורת, אז אתה התכוונת להגיד שלמים, וזה תמורת עולה ותמורת שלמים. אז זאת אומרת שאתה התכוונת להגיד את שתיהם בבת אחת. אז עלי בדי רבי יוסי פשוט לא תספק, כי אנחנו אמרנו את זה בבת אחת, וכמו שאנחנו אמרנו מקודם, שאם אתה אמרת בבת אחת, מוקם לך, ומופר לך, ולא יכולה הקמה עד שלא יקום ההפרה. אז במקרה כזה התכוונת להגיד, להגיד שתיים באחד, רק אתה לא יכולת לומר, אתה לא יכול להגיד שתי מילים במכה אחת, אז מכיוון שככה, אז זה יכול לחול כאחד. אז אם כן, זה יכול לחול כאחד. אז בכלל לגבי תמורת עולה ותמורה שלמים, אז אתה יכול לקיים את שתי המאמרים ביחד, אז אתה עושה שזה גם יהיה תמורת עולה וגם תמורת שלמים. אבל במקרה שלנו שהקמה והפרה, אתה לא יכול ששתיהם יחולו. תחליט, או להקים או להפר, אין דבר כזה, חצי להקים, חצי להפר. ומכיוון שככה, אז רק ההפרה חלה ולא הקמה. אומרת הגמרא, זה טוב עלי בדי שיטת רבי יוסי. ואפילו לרבי מאיר, לא כאמר דלא אמר לא תחול זה, אלא אם כן חלה זה. דלא אמר לא תחול זה, אלא אם כן חלה זה. אבל אחד דאמר לא תחול קמה, אלא אם כן חלה הפרה, רבי מאיר לא ממודד, הפרה חלה. הכוונה היא כזאת, שבמקרה כזה, מה רבי מאיר אומר? רבי מאיר אומר, שמה, מזה שאנחנו אומרים שהוא אמר תמורת עולה, תמורה שלמים, אז במקרה כזה אנחנו אומרים, כנראה שהוא התכוון רק על תמורת עולה, ולא תמורת שלמים. אבל אם הוא היה עשה תנאי, הרי זה תמורת עולה, תמורת שלמים, ולא תהיה העולה אלה הם כן השלמים, אז במקרה כזה אתה גם כן מכיל
את התמורת שלמים, ולכן גם יהיה תמורת שלמים, ואותו דבר גם כן אצלנו, מכיוון שאתה קורא לזה בחד המחתה, אז אתה אומר שיכול הקמה והפרה, והקמה והפרה לא יכול לחום, לא יכול לחול, כי זה הכל ביחד. אז אם כן, במקרה כזה, יכול אך ורק ההפרה, ולא יכול ההקמה. אומרת הגמרא באי רבא, כי הם ומופר לכי בבת אחת. מהו? אם בן אדם אומר לאישה, אני מקיים ומפר לך את זה בבת אחת. מה יהיה הדין בדבר כזה? האם זה מוקם? האם זה מופר? האם לא זה ולא זה? אומרת הגמרא תשמע, דאמר רבא, כל דבר שאינו בזה אחר זה, אפילו בבת אחת אינו. אגב, זה מדובר, המימרה הזאת מובא ככה. הגמרא אומרת, לגבי בן אדם, שבא עם לקדש שתי אחיות, ואנחנו יודעים שאם אני קידשתי אחות אחת, אני כבר לא יכול לקדש את האחות השנייה, נכון? אבל מה הדין אם אני קידשתי, אם קידשתי אחות אחת, אני לא יכול לקדש את האחות השנייה. למה? כי לא חלה זה, כי זה חלה קריטות. אבל מה הדין אם אמרתי, לקחתי שליח ונתתי לו שתי פרוטות, ואמרתי לשתי אחיות, שתיכם מקודשות לי. אז אפשר להגיד שאחד מהם חל, אם אחד מהם חל, ואתה לא יודע איזה מהם חל, אז שתיהם אסורות לכל העולם, כי שתיהם אלה אסורות, זה צריכות גט מספק בעצם, כי אתה לא יודע את מי קידשת. אומר רבא זה, אמר רבא, כל דבר שאינו בזה אחר זה, מכיוון שאני לא יכול לעשות, לקדש אישה את האחות אחת, ואחר כך לקדש את האחות השני, זה לא יכול, רק את השני לא יכול, אומרת הגמרא, אפילו בבת אחת אינו, אם אמרתי שתיהם בבת אחת, אז שתיהם לא חלים, ומכיוון ששתיהם לא חלים, אז במקרה כזה, אנחנו רואים שזה יהיה לא, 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 לא מקודשת, לא הראשונה ולא השנייה. אותו דבר גם קיים לך ומופר לכי, לא חל, לא הקיום ולא ההפרה. אם הוא רוצה להפר, הוא צריך להפר מחדש. אגב, זה, הגמרא במסכת קידושין מביאה כאן את הנקודה הזאת לגבי קידושין שאינם אסורים לביאה, ואגב, הרמב״ם מחמיר מאוד על הדבר כזה, לכן לגבי חופת נידה, מכיוון שזה קידושין שאינם אסורים לביאה, אז הוא לא יכול, לגבי נישואים שאינם אסורים לביאה, אז הקידושים לא חלים, אני חושב לפי שאתה רמב״ם, ככה למדתי במאה לומי הרחוקים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה את ההלכה. אסור להפסיק בדיבור בין אחת תפילין שלה לאחת תפילין של ראש. סמך כת. ואם נפסיק בדיבור צריך להפסיק ברכה קודם אחת תפילין של ראש, כמו בוא על אל, כמו שלמדנו עד עכשיו. וכן, כאשר נפסיק בדיבור בעניין שהוא לצורך הנחת תפילין, אינו צריך להפסיק ברכה קודם הנחת תפילין של ראש. זאת אומרת, שכל זה מתי אנחנו אומרים שבן אדם צריך לברך שוב פעם על התפילין של ראש, להוסיף ברכה על תפילין של ראש, אם הוא דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, זה דווקא במקרה שהוא לא דיבר דיבור שצורך התפילין. אבל אם הוא דיבר דיבור שהוא צורך התפילין, אז בוודאי ובוודאי שהוא לא צריך לחזור, להוסיף ולברך. גם אם נפסיק בדיבור בין ברכה להניח תפילין, להנחת תפילין של יד, אם הדיבור היה לצורך התחת תפילין, אין לו צריך לברך שנית להניח תפילין. הכוונה היא כזאת. כשבן אדם אומר, ברוך אתה השם אלוקי מאחר, אל להניח תפילין. ולפני שהוא הצמיד את התפילין ליד שלו, הוא אמר, הוא דיבר משהו לצורך התפילין. מרגיש שהוא דיבר משהו לצורך התפילין, הוא גם לא צריך לחזור ולברך, אפילו על ההנחה בפני עצמה. הוא נמלך התחילה משעה שמברך בכלל להניח תפילין, ועד לאחר שמסיים להניח תפילין של ראש, אסור להפסיק בדיבור אפילו בעניין שהוא צריך לצורך הנחת תפילין, אלא רק באופן שאין לו אפשרות אחרת. זאת אומרת, ראוי לא להפסיק בכלל, אלא אם כן אין לו ברירה. כפי שהתבהר לאל, גם לאחר שכבר הניח תפילין של ראש על ראשו, אין להפסיק בדיבור עד למאחר לאשר שמהדק את רצועת התפילין שבראשו, אותו דבר גם לכל, כי כל עוד שהוא לא ידק את הרצועות, עדיין לא נגמרה המצווה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.